גואל רב חיים פיינשטיין, ראש ישיבת שדה סירוי. מבקשים מהציבור, אין צורך לעמוד פה, לפנות את המקום, אי אפשר, המשטרה תיקח את העמיתה ותלך. לפנות בבקשה את המקום, זה סכון, החמיא וסכן במיסורי. לפנות. We ask for the people not to stay together. Please go. Wir bitten die Menschen, nicht stehen zusammen. Nicht stehen zusammen. Wir nehmen die Mitte und gehen. תומו סורו, מקיר לסרבה, אי חברוין בארץ כנוען, ויום ולבום, איספוי לסורו ולבכוי סורו, איספס על התי רפרד, חי דוח כל יום לאספד, גימא ופי ושימא לאספד, אותו בידיו זן פרי על תבכוי סורו, ונחר ואיספוי לסורו ונחר ואיספוי לסורו, תשתית לי ואיספוי לסורו ולבכוי סורו, אין פרטמן, אבל מוביל עוד דבר זון, פריאות, ישבוכים, נגרוי זה שבוכים פרסורו ימינו, עומדן, לזיין עמוקם, שובחי, קורוי, נכבוי צורו, פריאות עוד דבר זיין, ניספוי לסורו, נחר ולבכוי סורו. או ברזון לשבוכים, פונגוין הגודל, המונויח, הצדיק, האונו, בחוסיד, זכרוי לברוכו וחיי אוהיל המבור, איזהר שוור זוג מזיין לשבוכים, ולרוצח מסטר גיוון, אלה מיילס, דיאלה מיילס, מוסמירום גיזור, קוצר זך מסטר גיוון. ורוצח מסטר גיוון, הם כוי החטוי רזיינה, ורוצח מסטר גיוון, אז הוא גיוון עמוד התוירו. ונזיב קודש קודושים עם בייס שני, היא גיוון מחוסנוס, היא גיוון מובדל, מצווי בורוי חויס, ודיפסוכים עם בורוי חס וזוכן אין הריינגן, איזה איך נשגיבן, גם אין פסח מחובו כנגד המצווי כמו פסח, נור החיצוי לא יסופרו פה מן הדורוים, ופנימיס מן הצופוים, החיצוי לא פרו פה מן הדורוים, ופנימיס מן הצופוים, ומצוותרצו יגיבן, נוח העמות רק סין ציבי של מצווי בורוי חס, אין מחיצר, נוח המחיצר, ובית אין מחיצר ומצווי תה, עוברים לביני בפנים, עם קודש הקודושים, נורדיה למחיצס, נורדים גנצן לאסתר, עם גביר המוצנה, דורגי גיוון דרעבו עם בריס השם, ונין דמור מדור גיוון, שני מוחס הבריס, מוזגן עם קודש לעשר הסבי ברויס ועליהם, לכל הדבורים אשר ציבו השם, ודוסי קודש עם כל התירו כולו, ונין לביני כי דמרו עם בריס השם, מדור גיוון דר סעיף אותו עירו, דורק מן קודש הקודושי, מיני ואיני כפנים מחיצה ופנים מחיצה, דור לבן הזוק אין יוי שבישיבו, עמודתי רא. מרביץ תוירו יבו טוב, אסרו איסשונים, בזממש בזדרצת תקופה ממש. ובדורק נוגל לא יכתון דרוי רא תוירו בכל הגוילו, בכל הגוילו כמדור עשה איש. הגוין אמונו יח, זיכרינו לברוכה, לא מדבלימי בכל חלקי התוירו. ומוירי אוירויס, בכל ארבו, חלקי שולחון ארוך. וכוי החתירה עזה, סיניסטה לגיבורון, איזדוך מי איתן לנו חליפו סוי, מי איתן לנו תמורו סוי. שתיתים פוסוק, כי פורן עם חודובו למשפוט. וקמתו ועול ישראל עמוקו עם אשר יבחר השם ודורשתו והגידו לכו איז דבר המשפוט ועושיסו כפוי אשר יראו כל איזוסו מן הדובו אשר יגידו לכו יומינו שמאל וסיבס בן הדובו שבלישקה סגוזיס ונרמם שתית הדוסי עמוד פונטריו שבאו פה ונרזוס בן הדובו משקה סגוזיס פסקנו דוסבר תוירו ומכן נשקריג נבדם בכלל ויסוסו מן הדובר אשר יגידו לכו יומין ושמאל וברסיכוי לקבלז מן הגודלי דוח הזוקין מאמרי בו זה יזוג ודוסי תירי הזה ויסיז או בו סידוקדו נוח הפר שקובלז מן הגודל ויאמר השם אל מוישה אספו לי שיבי מיש מזקני ישראל ונוסו איתכו במסהום ולא יסיסו אתו לבדכו
צידו הבזן הגודל פרטרון דמאסו הום. צידו צבעים יונים פון בזן הגודל. בזן הגודל עושים אוירו אירועס, בין דם לדם, בין דין לדין ובין נגע לא נגע. וצידו הכויח פון בזן הגודל טרון דמאסו הום. אין יוצאים למלחום או אלו על פי בזן הגודל, אז אני שתי תינדר שתי מישני יסנדרת עם דבי זומד א', אם יוצאים למלחם עשר ראשו סלו פי בזן הגודל, ואם יוצאים ירן נדח עשר לו בזן הגודל, ואם יוצאים פינה לו ירבה לעזור עשר לו בזן הגודל, דוסי נשתו ירועה, דוסי טרוג במסו הום, ולא יוצאים סועתו לבדךו. ונדרזל בר בזן הגודל, וספסקום תו ירועה, סיב עושי עמוד פון תאיר שבא ופה, דוסי עיר דר בזן הגודל, וסטרוג במסו הום. הגוין המונויח, וסי גזיצים ולשקס הגוזיס, ביתי שאיצל שולחן, אובי והגודל והקודש, רבו של כל פי הגוי לו, זכר צדיק בקודש לברוך ומחיי לו מבו, ונותמם של גבל אושי דבר השם, זו הלוכה לכל מוקוין וכל קץ לירץ. נר בזד הגודל, עודר כתרוג ממסו, וכל עניון יציבו, ועד זיקנו וסייבו, אותו נוסח מטריאר גבינו מתום, מפור ומתום, ממש עד זיקנו וסייבו, לארבו יסחינוך, ילדי ישראל את תוירו, נשגרות ולימון פונזיק, ודף נוחתון ונוחתון ונופתון ונתרוג נמכל ישראל, בכל כוי חוי. לאיב תוי, מיתים לכל אדום, מיד פונים לכל אדום, ליוחיד ולרבים. הפער שבפני עצמו ידוח זין הנובר וזין פשטס. פער שו פסוכו ופער שו סתומו. שולחו מטעם, שתיתי נירושלמי, שולחו מטעם, איזה ובן אוי לא מבו. אנדסון ושפל ברך, שייף הייל, שייף נופיק. גוריס בו יראיסו תבירו, ולומר זיך טיבוס אלי נפשי, ממש. אבן המונח, ידוח ממש גיוון, תפשו לזה בשתית ירושלמי, אנדסון ושפל ברך, שתילה רגי בסמדרש, שתילה רויסו בסמדרש. שייף הייל, שייף נופיק, גוריס בו יראיסו תבירו, שתנדי גלרן, שתנדי מרביץ לו ירובי ואין עונה אפסוק, יצן בקריון. אוי ולוי מרזיך טיבוס אלי נפשי, בוס, מן, אבס נשמו. אם כן עניין, אם רוח חיים הפובס שטייט, שגויבל מעלס נבואה זוי של רבינו, זה אויו מפני רויב שיפלוס אויבן ואוסוי, ואילו אויו אחשוב, אודום, אונוב כמו אישה, אויו ודאי זוי חלט אוירו בשלימוס. כושס סילוקון של צדיקים, שני תיני נורד כשריף עזבי זלוי קיינו, שני תיני נורד כשריף עזבי זלוי קיינו, שני תיני נורד הצדיק עם הרכוב על השכינה, עזה הנובה, עזה שפל ברך, עזה כל החתרה, עזה גדושה, עזה חסידס. עזה הרכוב על השכינה, כמו שסידו כאן, יויסר מסריף, אז בייסר לא יקיינו. נכון בייס ישראל, ינגוס הסריפו, אשר סור, אף השם. גיל אמו בסנצח, ומוך השם דימו מעל כל פונים, בני מרומיין. רבוי ישראל, ואהבתו לרחו כמו יחוס, נורדו הגרויסר ציבו אין דרויסר זאת ויל נרנגן, זה לא זמיש נרנגן והביטי של סטוק. פרייס נחוי את הפגנץ מסטה. רבוי ישראל, פרייס נחוי את הפגנץ לחנייה. וכן נרנגן בדוח מסטים. מבקשים להתפזר, לא לעמוד במקום אחד, זה מה מסתכל לי? המשטרה לא מרשה, שלא יהיה בעיות. אופיר, all the people, we ask all the people not to stay together, not to stay together. You can hear all and you can see all. Please. Agoyim, Rav David Feinstein, Roish Yeshivas Beis Yehudo. Morrison, tu m'as eu trop. Tu m'as eu trop.
רבו לי, ליפטר גיבור. לא חינב שגרד ברבו גבר, רבנו נאפשינו לאוסום. פוסק על היו ינוקה, גדע ישי שימונו גיבובה. ומספוס יקיבו את גוף מלולי רואי בשוי את השבע בו משינו. חוצה כבר לא מוי בבוא בצדנו לסוף שוי, זה סומח בהם פיקה לו חדושו. בואי רב הרבו בואי סוף וסומח בואי לו נפש לוקי וצדיק. וסוף כדה מספיד. ותאף מריסנו, הברון סקדו סתם, וקוצה כבר לא מוי. וחום הצדנו לסוף שוי. ובואי רב הרבו בואי סוף וסומח פיקה לו חדושו. ובואי לו נפש נוקי וצדיק. ובייסיד לא סמיר ובייסיד לא סמיר נוקי. ובסגביז. אז מיזרי פלוש נורא, מיזרי מידס רועס, מסגולוי מידס טויבס, כולוי ענובה, כולוי און חשבוינס, ביקשוס חשבוינס, רבי משה בישו בני הודו, תוספה שייס לנפש נוקי, ואית, כמסום איתי גימור, רואי לב הרובו, יסוד ושומח, ורואי לב נוסר, ורואי לב נפש, נוקי וצדיק, ופונון זה בסכום הסימנו, פונון זה תצום מנומה, ובדרי משל ריסור וסובייה בבואי שנוקי וצדיק. וגידנק, לצייר הסדרשת הכל דוידי. יום יום צריק, ירד לגודש של פייס, הכל דוידי, זה רואיס, שפוף ציקי אור צריק. ואיך נתה זאת הסגיקו, ואתה מצוותת עם הרב דוידי, את גזוק נתה זה בואי ורבי, אומרים, אם נתה תסגיקו, נתה תספול גילום, נתן משלם לא שמועו, ‫הרזט, אז רבדובי, ‫בדמטת סקוקי, גבל אריכטיקה, ‫רבדובי דיבור מפורסם, ‫לריבור טרפיוס, ‫תשע כהן פוינים בו, ‫פולו מדום, פולה לארטר, ‫עוד בגפלי צ'יילס ברבדובי, ‫מאוד ינצר, קורץ ושרף, ‫עובר שיהיה צרדי לוואי, המייסה. ‫אז אם צרדת השיילס ונפושץ, ‫ניסגי גן יפן גמרו, ‫תדע רובן בזאת, ‫גב רבוך, עבדי תשובה, ‫גן יש לצרדים. ‫ניסגי גן יפן רבדובי, ודובי ששתן גוזר בישראל, זה כבר לא סתם לשחמיר, ואותו שתי צריך, לגימור אותו כזה, עם תזה שכזה, עם שולור שכזה. את ששתן בזה לא מותמו, אז הנה אף בשעות רגעת את התשוב, עשה לרבו לבוזות לבבו. זה ואותו שתי צריך, לגימור את זאת כזה, עם תזה זאת כזה. פונה לארטר, פונה לווינקלר, פונה לו. איזה גוונדר, תאים פיו, איש אבו, עם פוילים בוי. פסנו, זה היה לחל כעתירה, נעלה. אני קצת עם הדום גיבור מפרעה למעלה בגיבוס, את הדרך שטרות, אז זה דוביד. אז מה לגיבוס? דוביד פיינשטי, לא שדרך שטרות. זה זה מרידי כסגן תיוגי יום, מזיוון יום, מזיוון בפטר הבי שגוון דר, היה לו גיבוס למוי שפיישי, בסגיוון, דר רויפט, תזה יסגיוון. כל שרואים, מוי שרואים יהושוע, זה גיבל לדוי צפיין שגיבל באויב, עם אמריקה. זה יש נופסה כפורה כמו דובי. בואו עזור, גזע ישי שימולו מבובר. הוא קרא ש... בואו, מה זה אומר רב הרבונה? גזע ישי שזה רב הרבונה דובן גדולים. פשטייני, שרב הרבונה ולעם מוילה. רב הרבונה ידע, נזגת ומתת, נזגת ומתת, נזגת ומתת, נזגת ומתת, נזגת ומתת, נזגת ומתת, עוד כן בחיים מייסים זה, לא בטח שכן בחיים מייסים זה, אנשי גרום מרבונו. זה הייתי כן שוס הגויים. יבוס גרס פטר. גזר ישישי, זה עזום פול עבוני. זה יותר מציז. אז אתה גגד ישי וזעמת גויים. גזר ישישי, הייתי מציל הצדיק מצד צד בן ראש, הצדיק מצד גזעמת הצדיק. גזר ישישי וזעמת אנדר דאדלס. השתבח, אתה יוסיר לי לעזרי, ברור יהיה ברבון, הוא ברבון, יש אנדר עניין. רב דוביד צעק, ראשון גוי עם רב דוביד, אין הדוש בסקלס בי, שוי דרי דוירס, רב דוזי ורב דוביד, אתה כבור המוי, שגיוון המוי רואי רואי, זה את הקלתי גזור, גיוון המוי רואי רואי, ואז כאלה דיני, וזה לשתות, ונפילה, גוי פלנגו בצמצת עם תאירי. גיוון המוי רואי רואי, אודום גודל מאוי, זה גיוון אודום גודל מאוי, ומי שי בזה, אז רב דוביד, גוי, צדיק, חוסית ואונוב, לא יהיו אותו מויו, ומי לא יסתוי בזה, כל כבונו זה לשם שומיים. ליבוגיה את רודון גודל וסתקן את דוד נעל כמו אתם דוד וסתקן פורסים ותקן את דוד נותר גזוק אבדוד תוי זיקוק במה חלקים אז היית רב דוד תוי זיקוק
ומעלה חלקים. לכן אנחנו דוב יצקים דאר, ולרמי ש... דומית אותו שמיסור אותה, ולרמי שצאי לפוי שם, ולפשקן, ולרמי שבו אמרי לו רואה, ולרגיפשקן. וזה גם לבייס, רמי שפיינשטיין. ולרמי נדמם של יבן, לדרף, ולרמי ש... נדמם של יבן. ולסגבן ההם של הגזע הישי שבלי בוירס, ולפוי שלו ירואה בצבוי שלו. את הפרנם, את הפסוטל ישראל. נלמד מזה כבר נקודה, ודורי לא בייסדיש את זה, אין שתי נות מוטלפוני את הסבש הבדיון, פשוט לא שזריכתי, זה מה יעשה, אז זה מוי שאתה בלו גוף דמותקן, אם אתם גזר אותה בכת סיום, אתה מפרק, תפות לסיום, תאי שניש, אז אני אומרתי, תאי זה כמו שעס, צפייה, זה נומר, שזריכתי את זה מה יעשה, דורי לא בצד תואס, דורי לא מן, אתה אין הפויסה, אתה מכן, כלל תאי כמו שעס, לא צריך בייס גדל, כאן זאת מול שעוד אורוך, פירון דרת, ביסם ידע בלי מדודים, ביסם בעצם משתם. זה הטועס, סתם לדור לך הרבון עם זה, רק לסדר לא. אין רוב כן, גם שבור, אין לבית על צוק וכך סניש, אין לבית פרי מדודים, תחסיד איש הרבה איש שוכנו קורה. תוסיד איש בגד איסו פסק, וניש תוסיד בגד איסו רמישה. הפויסק גילית לו סרווייסט, לו סרווייסט פרי מדודים, תיש תוסיד אור פויסק. זה פויסק מפרשטייט עם פרי מדודים, מפרשטייט משטייט, אז הלמתם, ולפס, ולפסק להם בגד איסו רמישה, ואוזיאת איבר איך על הפויסק עם סלום גיצית לתפונים. אז אתם נשגעת ואתה תוגיע, אחרי זה מה אתה שירך קצת מדי בפילה. יש לי כלום את השרייקו. אבל בואי זאת גד דיאבונה, בלונדס, ודריזות כאן, פשוטיילה. גד פנוי סופה, אז גם ברור, גד הכל הכל אחרו, אין שאת. ובראי מוי שסגעת לב, זאת אומרת, ברב דובית, ובאירוס, תתנור כאן. זה שוק, אחת את הכביסה, וזה יש כבר נשפס כנס. אבל זה נשתת, עוד גיבוס שלא לא רוח, עוד גיבוס, תסגור לי שוב גיבוס. צריך את גת הקלוק, את הקלוק, תתקט את זה נעל בשור. ושאר את הפור, פור, תסגור מה הקלוק, ושתי נשתי לי, ושתי נשוב, ושתי נשוב לא רוח. וזה נשת לי שוב לא רוח. נית בסגר הרבה שסגעת את סטויסט מול שעס. תסגר לי שתגעת את סטויסט, כמו איש שווי שתגיד. ואנחנו רואים שאת שישתן את המשעס, זה נשמרש פה, אתה לא תגיד לי שוש מלבנות. והוא מדר, זה לא בנס, הוא בכל יפה אחרוי. לא עשיתי, ואתה יודעת לא יודעת, כמו איש גבוסטר, אני גבוסטר צעירת, עושה פחים קטנים, לא מוסדן כזה הרפוק כמו איש. אולי זה אין לברד דובית עם פתנור כאן, אין שם בלי אף מאוד. אביב לברד דובית יגבל. השי פייל, השי פנופי, אומר, איפה יפוק, איפה יפוק הקה שלה, איפה יפוק תרד. זה פתיגל תשתר כאן, און, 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 יפל שתקיפס, ארצה נשגיריר, תגיזוק זיינה, תתנור כאן, תשתר, תיבסקו, תתיר לפושס. אז יסטלוק אל בסקן די לפושס, זה נשקלוק אל בסקן די. הוא ראי לו סטלוק בהם, אל בסקן די. לא עשיתי דק, זה תרפוגים על כל המון, בגלל זה הוא אומר שזה עם הספטר הבורטכה, ולזה גרד דובי, תכינו רגיוון, ויסן, תעבון להם, מפלום נפק, תקטולור קייט, דמדים, תשכונור, תרישיינים. מפה ירגן רגיוון זה הפסה אגרסה, פול אנדר הפויסקי, וסכם בוטל, דידי איפן אנדר ולומזי, וסכם, פול איך ירנו אותו מיפול. שייתי מבטר שייתי גבוה, עשור, כשם שצדיקת מין, מוסיית מינים, עשור שתמימה במעשהו. ואיזה מסדריסטי כבשת, מסדריסטי כבשת, ואיזה דוס כבשת, אבל הוא כבר, קראי לבריסט כבשת. אבל מי בדרך כלל לתות המי זה, איזה הדור יחש. איתות המשתגן, זה מי זה מדר, עשיר לו, לתות עוד מי זה, מי זה, נפיל לתות של הגן, זה מי זה, בדי כובד, בנפניאס, מתקל את המייסס, יש לי גם זה מייסס. ואתה אומר, ריינר איזה של שומיים, הסתימר במעשהו, במייסה גם זה מייסס. ורב דוד, שגיוון דאז, שגיוון דאז, שגיוון דאז, פעיר הנובה. זה נשווה גיל הנובה, נשריך, תפעול שווה גיל הנובה. הנובה זה גם... זה ינתיר לך, זה נשווה גיל הנובה, הוא רב דוד, זה סבלה, זה ינתיר לך. ונזעזע ללמוד של רשבועים וסורה ובזמן של רובים, איזה מעשה עוד מילים, עושה דומי כופה מקלר, בגלור עצמו היא, ונקצור כדבותו ועזור אותו יותר זכן, עושה דומי לגיטון,
אונגן ארום, אונגן שצוי נעשות גלחוצה, אונגן פרטי, אונגן את עושה, גן צבל תזדר, אין פרטי, אין פרטי, תגולי שאני פרטי. זה מעשה עוד מימי, נמייסי, זה גן צה, מייסי, זה נמייסי. וזה, בזון רזמיר דייגן, די אישי מהר, יש לנו את זה, אישי מהר, מסירו שנפש, אותי מפצבי. ולמדום את זרים על גרפת הישיבה, כאילו הוא זיין הישיבה. את זאת, את הטאטי זה יראה במהיר ורבי, אבל זרים על גרפת בפורום, זה הדין לרצות העמיתים, ונבדתה יצא גביר, נגיד את הגרפת זאת האבא והמושי, וזה אוקיי דפי, זה לפעת ולמחת הישיבה, צריכים על גרפת זה למה כתוי לו, דספוס ודטאי לו, בקי ורדום יתנקק, זה למה כתוי לו. אמרו גזעות, שתי, את הגבור שבס אין לי תמורה, מגיע לו כמעט בזייבות בצהר. מה שהתפריע. תריכס איפה יש לי תמורה, כיסור זה יש לי תמורה. אבל אתם תחור שבס אין לי תמורה. אני אין לי תמורה. עוד לא שאתה מגיע כמעט בזייבות בצהר. כי כסף צברוך הוא לא. כי צברוך גם את הכסף. אבל זה היה צוויתר, אבל אתם תחור שבס אין לי תמורה. זה תשעי, זה הפפפן, זה נשתום. זה שאתה פיידה פעם מתחורם. אבל יש לי שעה בלוגיסטי. אבל אז גם אתה מפשט בפורם אונון גוני, שאתה נשמע את הסורת, שאתה דרמין, שען דסוג, שאתה ארם דובי, אז הוא פורם בוי, שאתה נשמע את הגנצר סוג, דגנצר, גנצר, אמשף, ותפריר, תיגה, צאי לתמורה, ואם שאתה זאת אומרת שאומרים, חבל על דעתי למשתק, כנפתי אובס, והייתי, חבל על דעתי למשתק, כי מסוגת אני לא ביתי אובס, אומר לך, ואם שאתה אומרת שרבינו, ארתי ולא עם משתק, כי סימר נשתו, נשתיים בסוג, דומין, תסוצק, תגורס, לא נשתיים, תקל הביזלם, בבסנו, כי נבוא ונשבור את זה, כל שני אדום. אין באותו לפויסק הגור ותפרטי מלווה. הוא אמר לי, אם רבוי שיגבור מהפויסק הגור, ואתה דור, אבל אתה זה יגבל. הוא נהי גבלת ותפרטי מלווה, זה אופן הפויסק הגור, יותר. אבל גם פויסק הגור, די פרטי, ואתה פרטי, אתה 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 ואלו מימוס לממס, אז רבוי שלי, בזמן בפויס הגדור, אולי דבר דובי, יפמוד גם זה יוצוקים, ונון מדום, ואולי לבתי, ואולי לפני, כמו דיבור כאן תשובה, תור עצום שם! אתה עושים את זה לתקן את זה, רבוי זה פויה. אני רוצה, זה פה מתאר במצרי שם, ואתה על מולה, ואתה לי, תראה בעצמי, זה היה ניזום, ואני אגיד את זה, וזה אין לי כלל, רבו בי, ובדור מוביל, תמיד רחום בי, אני אגיד לי השם, זה מחוי את מאמי של זין, זה בטבת וזה ירזיידה, וזה ירזיידה, וזה ירזיידה, וזה ירזיידה, וזה ירזיידה, וזה ירזיידה, מאמי של זין, ואני תפרס בבית ישראל, ולמור השם, ודים אמר, ובונים, ולמור של הנצח. מבקשים שוב, המשטרה ביקשה עכשיו להתפזר, לא להיות ביחד. ניס להם סזמן, ליז. זה סכנה, גם על הגג, זה סכנה, הם לא מאפשרים. נא לזוז טיפה קדימה, אם יהיה דלת דמס מכל אחד, גם יש מקום. הרב חיים גויים גודנסקי, אחיין. מבקש סליחה מאלו שדוברי עברית ויידיש, אני מתכוון לדבר באנגלית. יש אנשים בארצות הברית שרוצים לשמוע, אני הבנתי שיש אנשים רבים מאוד בקהל. A lot of people here who speak English, a lot of people who knew my uncle. When I was asked to speak, I said to myself, this is a tremendous chutzpah, what am I going to talk about?
הרב הגויים, we're talking about his Torah, we're talking about his Pesachei Halacha, who am I to talk about that? I'm going to continue with this in the Levaya in America, talking about Chesed. There are two types of motivations for people who commit Chesed, undergo the mitzvah of Gemilas Hasodim. There are other people who are well-to-do, Baruch Hashem, their lives are very positive, and they see people who are in tremendous need, and they do Gemilas Chesed for the person. There's no question about it that that's a tremendous chus. However, there is a danger in that type of an approach. The danger is that a person can become a balgaiva. A person can become, I'm giving him Seder. He needs me. That's one motivation. And then there's another motivation. The other motivation comes from the fact that a person feels that this person who's in need is at least suitable for the what I have to give him as much as I am. And that comes obviously from a person who doesn't consider himself to be so much. Avraham Avinu was the prototype, the paragon of Gemilas Hasodim. What do we see in the Parsha last week? I'm nothing. That's a person whose Gemilas Hasodim is the true Gemilas Hasodim without any danger involved. How do we differentiate between those two types of motivations? Basically, we can differentiate them by the degree of sacrifice that the person is willing to do for Gemilas Hasodim. A person who considers himself to be unworthy or less worthy than the person who's getting it, obviously is going to go to all lengths to do Gemilas Hasodim. He's going to do any sacrifices. And we see that Avraham did that. He went to war, despite the fact that it was certainly dangerous for him. He even sacrificed himself to argue with the Rabbanu Shloim Megabi Stom Gamara. But I want to give another element of Avraham's Gemilas Hasodim. I saw this in some Farshim, I think it's correct. There's an Indian of Gemilas Hasodim for the Rabbanu Shloim as well. Avraham committed Gemilas Hasodim for the Rabbanu Shloim. And if it's correct what I just defined as the degree of sacrifice that one has, we begin the story of Avraham. You know it's not written in the Torah, it's written in the Medrash. He threw himself into the Kibshon Jalesh. He was willing to sacrifice himself for the Ribbono Shel Olam. What is the chesed of the Ribbono Shel Olam? What if we talk about it? What's chesed of the Ribbono Shel Olam? The Ribbono Shel Olam created a world in order to be meitiv. You know, this forum to talk about that, to be meitiv. The Ribbono Shel Olam wants so much, as it says that the zchus of Avraham was Tzedek u'mishpat, that he was going to tell his chesed mishpat, he's going to tell Tzedek u'mishpat, he's going to transmit that to his children, he's going to transmit that to his children. The world will then become a pure place, and the Ribbono Shel Olam will then accomplish what he wanted to do. And Avraham was going to help to do that. Avraham was doing Gemilas Hasodim for the Ribbono Shel Olam. We see that Malki Tzedek, after the war, Malki Tzedek refers to Ribbono Shel Olam as Kel Elyon. However, when it refers to Avraham, Kornei Shamayim V'aretz. What was Avraham's tremendous addition to the understanding of God? That God is not only above, God is not only in heaven, God is in the earth. This is the Gemilas Chasodim. I saw a pshat. We say in Shmon Esrei, the first bracha, Zocher Chas De'ovos. The Pashit Pshat is Zocher Chas De'ovos. De'ovos, Avraham, Yisav, Yaakov, the Chasodim that they did. But when you think about it, who's the real Baal HaChesed? The Baal HaChesed was Avraham. So what was the Chesed of Yitzhak and Yaakov? So my saw Pshat that says Zocher Chas De'ovos, that we remember the Chasodim that they did to the Ribbono Shel Olam, each in his own way. Yitzhak did it by Avodah, Yaakov did it in Torah, but all three of them brought down the Ribbono Shel Olam into the world.
and helped him, kivyachol, accomplish what he wanted to do in the creation of the world. The Gabi, I'm going with David, I call Uncle David, Uncle David. The way that we could can today do Gemilas Chasodim for the Ribbono Shel Olam and bring him into this world is Torah, by Torah. Torah is the word of the Ribbono Shel Olam. Torah is the way that the Ribbono Shel Olam transmits his message into the world. Anyone who's marbitz Torah, that is basically doing this Gemilas Chasodim that I talked about Lagavi Ribbono Shel Olam. My uncle, thousands of Talmidim that he had, anybody who is in the East Side on Friday morning and sees his famous Chumash Shir, that the Beis Medrash is packed, you can't get in there. This is a Marbitz Torah. Not only that, but his Derech HaLimud of Chumash, Pashtus, people sometimes sit over there, what did he say? What he said was what the Torah says, what the Ribbono Shel Olam says. Because that's a person who has tremendous humility and a person who can transmit, basically, the message of the Ribbono Shel Olam, and that's what he did. We know basically, they all are related to Milus Hasodim. Milus Hasodim is Milus Hasodim. Torah, who was the one who transmitted Torah? Moshe. Moshe, the biggest honor that there ever was. Why? For the same idea. The same idea of Milus Hasodim is transmitted by somebody who doesn't consider himself anything, who's doing only for the other person. Avaida, obviously. I wanted to quote the Gemara. Happened to be learning it this week. Gemara in Saita. The Gemara deals with the famous pasuk in Mishlei, Kineir mitzvah the Torah Ur. And the Gemara says, what is Torah? Why is mitzvah ner? Ma ner eino megina lefisho. Af mitzvah eino megina lefisho. V'yesa Torah be'or. Loi malacha ma or megin le'olam af Torah. And then the Gemara brings a mashal. Not only does the Torah protect you more against not doing averus, but the Torah also protects you much more against getting an oinish. And the Gemara brings down a parable. Mashal le'ed la'adam shayim mahalech b'ishon laila v'afela u'misyorei min ha'koitzim u'mabchosim min barkanim u'michayero. Person goes in the night, he's walking in a forest, dark. There are so many dangers there. There are so many types of unshin. A person can fall into a pit. A person can get stuck on thorns. There are wild animals. There are ganovim there. Nizdamna lo avuka shel or. When he gets a torch that comes, now he can see. He's walking in the forest, but he sees. He can see that there's a pit. He can see that there are koitzim that did that. That's mitzvah. The mitzvah can protect him against certain of the oinshim. However, at night, we know night is the time of the listim and the chayus. So he's not protected against that. Kivan sha'ola amud ha'shachar nitzel michayiro min ha'listim. In the daytime, the animals, they go back into their lair. The ganovim go back to wherever they go back to. And he's protected against that as well. That's Torah. And then the Gemara says a very interesting thing. V'adayin einu yodea be'eze derech mahalech higia leparashas drachim nitzal mikulam. He comes to a parashas drachim nitzal mikulam. Then he knows that he's safe and he doesn't have to worry about the oinshim that there are. The Gemara asks, my parashas drachim. What does that mean, my parashas drachim? There are three opinions to that. Rav Chisda says, Talmud Chacham v'yom ha-misa. Rav Nachman by Yitzhak says, Talmud Chacham v'yiras chet.
אבל מרזוטרה, I think, says something which personifies Uncle David. The true Seyata Dishmaya that a person has, that he doesn't have to worry about Onshin, זה תלמוד חכם דסלקה לשמיטה ליבה דהילכסה. How can we say anything better than that? First, a paisik at the paisik in America. Say, Uncle David, you reached the pinnacle. You reached the parashas drach. Yovo Avram nispod l'sorev l'fkoysa, this week's parasha. Everybody knows the famous question. Bechia comes before Hesped. Why does it say Hesped and then Bechia? And the answer is given, there are many, many different answers, that the normal Bechia that we talk about in a Shiva is usually the family, the ones who have the emotional first reaction to the death. But afterwards that, Ribbono Shel Olam gives Shikcha, gives Shikcha. However, a Hesped that's given, that can cause a Bechia L'doiros, that can cause an understanding of who the person was, and who the person was, and that Bechia is an everlasting Bechia. And I'm afraid that we're going to have a Bechia a very, very long time. I'm asking Uncle David, be a Melis Yosher for Tante Malka, for your family, for the children, for everybody needs a refuah. There's so many people that need refuah. I want to ask in the name of myself, and I think what I call the door of the Achyanin v'Achyaniot. People today don't have that nisayon of looking at Reb David Feinstein and saying, wow, he's a gadol, because he's come out. Everybody knows him. But when we knew him, we didn't know how great he was. We didn't give him the cover that he deserved. And I want to ask mechila and slicha for all of us, again, for the fact that we just didn't give you the cover that you deserve. Bila mamas lanetzach, mach Hashem Elokim dima mi'al kochon. Arav Moshe Feinstein, shlite nechel, oron tzal. בבקשה, יש מסביב כוחות גדולים של משטרה כדי שתהיה לוויה מכובדת. בבקשה, מבקשים מהציבור לא לעמוד ביחד, להתפזר נא לדמס מכל אחד. Müssen wir zum sein. Okay. Schon mal zum Sein. Ja. Okay. Ich mag mich nass für die Töse Galvador. Ich mag mich für die Töse Zeder. Zähme ihn wegen auch. Zähme ihn. Ich zähme ihn wegen der Dojassim. Ich verstehe sich ihm auch. Weil Dojassim, we had a Tate. We had a Zeder. Now we don't have a Zeder anymore. And used to be magicals, any shayla we had, which she got to go to, Gav Shaduchim, every step of our lives, we know, there's no suffix, just go to Zaydi, Feg, the Ur Batum, every question was answered. And I'm not really to speak about the Gav Satara Bachal, okay, the Yashav called him Bezak Ador, and the Mishas, said, I thought it was a, you're building my son, I thought it was a. Right after Yom Kippur, it was my son, but he was... רבוי ישראל, המשטרה מסביב, נא להתפזר, שלא יהיה חילול השם גדול. בבקשה, להתפזר, יש פה מספיק מקום. Right after Yom Kippur, my shvager, was in the house, and it was a two-hour in the Yetzis meeting. There was a guy dancing in some chastero. And Lysa, afterwards, he called my shvogar. He asked him, do you hear anything? So he said, I didn't really hear what's going on. So he said, I had a shayla to ask, but it didn't come to my turn yet. And he was going to say a certain psak.
So he was going to ask Ishtar and Shaila, and my shogar asked, what's the Zaydi's paskening, the mutter? So he said, me? Paskening? Yeah, he just wanted to ask. So certain pliny. I wasn't going to pask. And the Shaila, if not for Zaydi, who is going to pask? Me paskening? That patches up. My Zayda, as I knew, was like serious, me paskening. And as a pashtus, I didn't look up that he was a galalur when I was a kid. So, such a pasha to yid. He was my Zaydi. Zahu. I didn't even stand up for him for a long time until I got to a certain age. And then I was. Hashem Zof and Ushtein for him. Oh, this has got me my Zayda. By him, it was a joke for me to stand up for him. I felt so weird standing up, I knew I had to stand up. That's when I was once in the office with my kala, and there were people waiting outside. Why were they waiting outside? What do they want from me? Me? Check is me. He was by Chasim of Liash going to see him. And some Shliach, David wants to see him. So the Liash wants to see David. So he said, me, which I is me. So he said, Zun from Moshe. Zun from Moshe, I said, of me, which I is. Such an ayin toivo. Didn't mention people's fulshas. Such an erlichkeit, Yashus, Gladkeit. Because my being began to mishpacha, as I early came again, as I yeshus paid. Being as long after I came back from Eretz Yisrael, I wasn't in yeshus then around anymore, so I didn't know if I had a shus to ask him in yeshiva. So I had to find my tata, and he said that I could fix it. He said, I had here. My son, my shvesta came out near Gizlort. I said, I could fix the unholy Hashmi. And they said that, I'll learn Esther New Yeshiva. Everyone, the guns about Esther New Yeshiva. Not the Feinstein's Fagin. Not the Feinstein's Fagin. A certain Erlkeit, a certain Gladkeit, a certain Father Dean Monas. And it's meant for my Zayda. That's such a Menuchas HaNefesh. Noble Hadas. He wasn't relaxed at all. His smother was not shy. Say that young came into first Yishlayim, sat down and learned. And you couldn't stop him from learning. Whenever I came in, he didn't notice me at all. And yesterday, Shlomo Vishal mentioned that all of his kinder at Tikkunah and Machta against Rash, all Nishkir Chav, they were all Zetzim and Gulayim. Tara, nothing stopped him, no waste of time. Writing Chidushin until the last day. But yet he had such a menuchas hanefesh. So I'm talking about a ton of us in there, a half ton. And Mishkin, no, go like that. You should let that feel as that. And then as I land in Zuchabim, I vote for a Shiloh gate. Machlokes, it's called Tikkei Kumra 9 from them. Whenever I frag the Shiloh, I'm all, he didn't frag me because he thought I'm sure it's gonna bring that the Ogum is gonna, I forget the tumble from them. It's in the gay, it's in the gay. That's good. How to find Machlokes, how to find politics. And a year and a half ago, he said to Gabi Zerenzach, he said, the sun is setting, hey, about coming to Shkia, because look, that's it. Close to the years of Ramesha, because he says, oh, my son is left, there might be one, because of Ramesha. The ghost, that's Kamat Yama Misa. And then when I saw I came, he closed his gemara, he got tight, shoes in the and got him shloppa, you know, yeah, not go about that, not go about that.
Trying to get in the house, like trying to punch a wall. Whenever I was there, when I heard him speak, he always spoke about Amuna, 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 Amuna. I was galutin with the Eibush there. And got a Pesach, Gadol Gumpay, and Amun, Seder. I was looking forward to Seder this year, to be about Seder. Although, and you can feel the Amuna, every Pshat, Noch Amuna, Noch Amuna, Noch Amuna, Noch Amuna, against the Pshat, the Eimu, Ramban, Pashat Boy, Memphis, Amuna. I always felt such an Abba. Whenever I did this book to me, I always felt such an Abba. And I always felt that he, like, Mamish held me and gave me such a physic. And that I've been Islam's life throughout the years, he always gave me physic. He bought me some Mishnayas, instead of small, plain Ashas, and thus and thus. He gave me physic to learn. He gave up his guns and say Shabbos, to come to Malka and spend oil. From here, I got an award, and got to that. Got the dark clothes. Gemara came to the Malka that night, giving chizik. Toya. For me. And I got older, so the shmuzing my zeilut, and under, so shmuzing sikhas chul, shalom to me the chachamim. And I always loved shmuzing with him. Okay, I'll, all these things, the Muslim, in the other sentence, the other zog, all these things, the Muslim came pouring out. And to the extreme, you know, the Ish Emes, the smother of Amuno, of Gemon, that has given Pasha the Dugmo of Hasmod, the Dugmo of Amuno, the Dugmo of Yitz 11. That was the Pasha that doesn't look like the Sinish Dokin under the bag. Go to Eretz Yisrael, Gleich after Shabbat is 3 days before this man. You're young, it's enough, you're able to do it. What's the problem? What's the Shabbat? Go to Eretz Yisrael, Gleich after Shabbat is. It's Sinish Dokin, Shtik, Ish Emes. He always looked after me, and from the day I was born until now, he was always looking after me. I was given a tata to me, and when I was a young kid, I wanted to learn to play piano. I wanted to get lessons. I was very young. And I said, I heard about it, and he told my parents that, no, I can't. So my mother said, I can't tell him. You have to tell him. So my grandfather, I said, I'll come to the shul. I'll get ready with me if I finish from 30 minutes. And I claimed a kid. And he came out to freedom. I said, no piano. He said, I can become a Talmud Chacham if you finish there. And that's it. Islam is how much he was devoted to the mishpacha. And he even came to take out a splinter. He came to my house to take out a splinter because he knows how to take out splinters. So, God Adar, come to Shtut, take out a splinter. Such a nice, calm, loving Zaidi, no screaming, just hugs and kisses. That's what you would think. But Afal Pike, have you given me a Musar? Parmol, mit Shmechel, of course, and Maisa, Gedanah Machanach. Until I got much older, I didn't know how much he picked after me when I was in Yeshiva Staten Island. And he wasn't. He sent a Meraglim Machmir to come to Shkibus Bechal. And even in Eretz Yisrael, I could shake Meraglim. And I was such an Achrayis, such an Abba, and the Eglon dog can name something from an Iftar, and
Wir sind kurz vor der Nefte, weil er steigt von der Nefte. Und er wollte repeat und sagte, mein Onkel, mit Mordechai Feinstein, mentioned yesterday, a story that recently, a few weeks ago, I said it was in a stickle trance, and he was gewebt zu sich wegen Elman Bo, a ganze Sach, kilo he was speaking to a ganze Eulam, and nachdem hat gesagt, that ich will bet in the Eulam to Meuchel mir, for the Sach, anything that I did. So, back the Eulam should be Meuchel, I say that, if he did anything, like the Stamda, the Eulam is all Meuchel's name, I say that. Das will er. Und ich denke, ich möchte mich, ich möchte anyone, everyone in der Sprache, and anyone ganz close, all den treaten in the right way. Ich bin meditation ganz in der Sprache. And Bobby, all your children, all your grandchildren, great-grandchildren, resolution, great-great-grandchildren. To beg the Benishlam, there shouldn't be any more tzaris in Mishpacha, only Simchas and Yeshuas, and also the Mitzvah for Shiva, for Yerushalayim, and Staten Island, all Kali Yisrael, and the Mitzvah we should take the Zaycha for the Gula, and the Gula Mel, it's not Zaycha, and the Hashem Gula Mel, the Hashem Gula Mel, Akavio Ben Malal Eloi Meir, הסתכל בשלושה דבורים ואין אתו בו לידי עבירו דה מאין בו סאולון אתו הילך ולפני מי אתו עושה ליתן דין וחשבוין מאין בו סומתי פסוך אולון אתו הילך למקוי מפורים ובסליו ולפני מי אתו עושה ליתן דין וחשבוין לפני מלך מלכי המלוכים הקדוש ברוך הוא עצור תומים פה לוי ככל דרכו משפוט אין אמונו ואין אמן צדיק וישרו דוי לאי צבר אבא ליקיו אשר נחל כבוס על כל דרכם נהודו נושא צניש כדרוכו וכבחים על עולו להגיד כי יושב אדוי לאי צוזי ולאי אבלו סבוי אדוי לאי לא סר ואדוי לאי לא תרוך יהי שם אדוי לאי מבוי רוך והוא רחו מחפי רובוי ולא ישחיס ויבוא לו שיבה פוי ולא יויר כל חמוסוי לראי נמזו קדש יסקדר ויסקדר שמי רבו יום מאוד יברח יבוסב ים לחמם כוסב יעצמם מתונן כל משיחי חי יכון ומכון וחי כחול בייס ישראל ארבעה גמר וזמן קורי ומרו אמן ישברך וישתבח ויסבר ויסומן ויסנשא ויסדור ויסונא ויסונא שמי תקודשו ברכו ויהי לא מנטול ברכו עשו ושיב עשו ותוש ברכו עשו ונחם עשו ודמיר מי עמוד ואמרו אמן ויהי שלמה רבו מן שמיו וחיים טוב מולנו ויעקב ישראל ואמרו אמן עושה שלום במימה ויעשה שלום עלינו הלוויה יוצאת להר המנוחות בחלק הסרבוני. יש פה עגלה, זהירו שלו. תן לעבור, לצאת עגלה. תן לעבור. Break it. Wait.
Go, keep on going. Don't stand. Don't stand, keep on going. Watch out for this ball. Watch his steps! Watch his steps! Watch his steps!
Sharp left, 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 sharp
Thank you.
שטולם, אתה בשביל בחוץ? אולי תעמוד על הזה שאתה תוכל לראות הכל. איפה? על הגדר. אתה בשביל בחוץ, אתה רואה את הזה שיושב על הגדר עם הגור הלבן? Yeah. I'm here by the tiger. Yeah. There's nothing to talk about yet. You know what happened? No, where is it? A translation in English. They're asking everybody to move back. No, he said the cat and the lion went back. He didn't even say move back. Please make place for the Chevra Kadisha. They're putting down the middle to make an empty spot. Soft hills? Here? I don't know where it is.
Ich habe mir die Kitafein. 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 Ich habe mir die Kitafein.
Thank you.
It's covered.
Get off, he needs it. ברוך הוא כאמת צינוי, ושייטת הכל בעינוי, ושלם מאוד אוכל בעיני ודינוי.
נאַכן נישט מאָל יוי דאָ יוי טיינו יוי דאָנו קיט אַ דיינע קייז דאָ צו קומען וואָס איז שוין טעכן דיינע אַ מאַמילע שוין פוטו צדיקה דאָ דיינע ווערש איז פאַר דאָ דאַ נמס שייב צדק נמס קומט דאַ נמס קומט פאַר דאָ נמס צדק נמס קעפש קול חייב יוי דאָ חוץ צדיק מלא מין חוב יוי דאָ חוב רחם אז זייט אַז צוין יוי דאָ חוב מסוי מעל מעל ערב יוי דאָ חוב דוי לא הייצו ורב הליליו אשר אינך הופקו חוי צלקו דחים ליודום לא זה איסלה איש כדרו חוי כפרי מעלו לו להגיד כי אושר עדוי נוי צוב אליו לא סבוי עדוי נוי נוסון ועדוי נוי לא כוח יהי שם עדוי נוי מבוי רוח והוא רח חום יחה ואירובוי ולא ישכי זה בוא לא שילה בוי ולא יהיה כל חמוסוי אוהי schat so da hay me sai so ki so in da hay yo mo mit me kato du shule mu shakh u khle da go me ka bu khana ne kho me ala li aso bu khana du shma ya sve ya mu ku cho bu khu ma khu se bi ka re da hay kho in da me khan da hay kho be si sve fa go ma bis man ko bi mu ma אינו מפורחה בקדישה, בית מפורח מחילה, תומר חולילה מפגר גוון אין הרכובת. מוצח מססי גוון כמיני גירושוליים. זה המיליציוי שיהיה פדי קינדר, פדי ניקרא, פדי דינגס, פדי גנצי משפוחה, פעלי תמידים, ופן גנצי כלל ישראל, לך בשולוי, מסודר בשולוי. דוד ורמוישה, אלה מלווים בית מחילה, ואומל תקיתו למען כבוי דמז. צד ימין, כל אלה שיוצאים צד ימין. Everyone wants to order the car. Yeah. You would have made it. I just went past the car.
שאין כל התמידים חטוס לדינוי ללהי ישראל ולדוד בן המוישה והנה מבקש מחילה סליחה וכפרה has to show me for that the page in my heart and it's all over the couple of years ago I spoke to that was spoke to this Michiel house hello what's the rush hello חטוסי, חטוסי, נדון. חטוסי לאדינוי אליהי ישראל ולערב דובי, לרבינו הדובי מוישה, יחצה לקרוא של רוחה. מבקש מחילה. המבקש מחילה, סליחה, כפור. מחלה, מחלה, מחלה. ובבית מחילה פני נפטר. מחלך, מחלך, מחלך. ובבית מחילה פני קורא בישראל. מחלך, מחלך, מחלך. חטאס אלי ישראל ועדוב למוישה. מבקש מחילה. מבקש מחילה ועדוב למוישה. מחלך, מחלך, מחלך. ובצח חילה תום לשמחה בבין נמס ובחש לבי כברוי דובר למוישה ובצח מחילה. מחלך, תוסי לאדינוי, להי ישראל, רב ומוישה, אני מאחש, מחיל הסליח וכפרו. Oh,
ברכת לעווננו, לחלטתנו, חלטנו, ומרינה אנוכי קוראת ברית נגד כל המחאה עשה נפלאות, אשר לא נגעו בכל הארץ וכל הגויים, ומרינה אנוכי קוראת ברית נגד כל המחאה עשה נפלאות, אשר לא נגעו בכל הארץ וכל הגויים, וראה כל העם אשר אתה בקרבו את מעשה אדוני, כי נורא הוא אשר אני עושה עמך. היה רב משה פיינד בצל, כל התורה כולה, והבן שלו, שנקוע בכל התורה, נגיד בלינה לתחינה על התורה, לכוון לעצמנו ועל כל עם ישראל. והאר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך. והאר עינינו בתורתך. לכוון כשאומרים וערב נא, לא רק שזה יהיה ערב לנו, כשמבקשים להשם זה יהיה הדבר הכי ערב לנו בחיים, הדבר הראשון, כך בא ברמב"ם בספר המצוות במצוות אהבת השם, שכך נכון לכוון בבקשה הזאת. וערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיפיות עמך בית ישראל. אנחנו בצאצאינו, בצאצאי צאצאינו, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמע. ונהיה אנחנו בצאצאינו, בצאצאי צאצאינו, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמע. לב טהור, ברא לי אלוהים, ברוח נכון, חדש בקרבי. גל עיניי ואבית נפלאות מתורתך. ויאמר הראני נא את כבודך. Yeah, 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 yeah,